בוקר טוב, היום 12 בפברואר 23, כ"א בשבט תשפ"ג, בביתו של עוזי מור בהרצליה. עוזי, ספר בבקשה את הסיפור שלך. אני אתחיל מהילדות. אני בעצם נולדתי בקיבוץ מענית, הייתי הבן הבכור של קיבוץ מענית, ובחמש שנים הראשונות הייתי גם הבן היחיד בקיבוץ מענית. החיים שלי בקיבוץ מענית נמשכו כ-12 שנים. הייתי בן לאם חד-הורית מדהימה בשם לאה, שבאה לבקר אותי כשלא הייתי בקיבוץ, בתקופה שהיה ממש מסוכן לבוא ממענית לעין שמר. איך הגעתי לעין שמר? היות ולא הייתה מסגרת חינוכית בשבילי במענית, היו הילדים שבאו אחריי, באו רק 5 שנים אחרי שאני הייתי כבר בן 5, חיפשו מסגרת חינוכית, מצאו שבעין שמר יש ילדים בגילי, והעבירו אותי לעין שמר. האמא שלי נשארה במענית, ואני גדלתי בעין שמר. אני קצת מתעכב על התקופה הזאת, כי התקופה הזאת עיצבה חלק גדול מהאופי שלי בחיים. הייתי לבד בקיבוץ עין שמר. הייתה לי משפחה מאמצת פה, משפחה מאמצת שם, אבל אף פעם זה לא היה מושלם. תמיד חיכיתי לביקורים של האמא שלי. היה די מסוכן לעבור ממענית לעין שמר, בגלל שבשטח היו אז בדואים שישבו בכל מיני מקומות, היה די מסוכן, אבל היא באה. וכשלא היה טרקטור להביא אותה, אז היא באה על חמור. ולא תמיד החמור היה ממושמע, ולפעמים הוא היה מתפרע, ואז הוא היה מעיף את האמא שלי, ואז אני הייתי צריך לטפל בה, והייתי צריך להביא אותה למרפאה של עין שמר. החיים האלה נמשכו סדר גודל של 12 שנים. הכירה בעין שמר אדם רווק נחמד מאוד בשם משה. לא היה פשוט שאמא שלי מקיבוץ צ'כי תתחתן עם אדם מקיבוץ פולני. החיבור לא היה כל כך פשוט, אבל היא התחתנה עם משה, והוא נהפך לי לאב, כמעט במשרה מלאה, ומהם נולדו 3 אחים, צבי, גיורא ואמנון, שאני אתעכב אחר כך גם על חלק מזה. גדלתי בעין שמר בקבוצה בהתחלה קטנה, קבוצת אורן, הקבוצה השנייה בגילה בעין שמר, ובעצם נהפכתי, ואני גם נתפס כבן עין שמר, למרות שאת ילדותי, את עיקר ילדותי עשיתי בין מענית לבין עין שמר. לימים למדתי במוסד החינוכי של עין שמר, והתגייסנו לצבא. אני בגילי, אפשר להוציא מזה את המסקנה בין כמה אני. בשנת 53 התגייסתי לצבא כמו כולם אז, והיינו 7 מאותה קבוצה, שבסך הכל היינו בקבוצה 20-22 חברים, 7 הלכנו לגולני. השלב הראשון שלי בצבא היה גולני. עשינו טירונות בגולני, קורס מ"כים בגולני, וקורס קצינים בבה"ד 1. בה"ד 1 אז היה קלאב, קרוב לבית, במחנה 80, שזה היה יתרון מסוים, לא היה לנו רחוק לנסוע, כי בה"ד 1 חיר, זה היה חצי שנה, כמו היום. עשינו את בה"ד 1, לא כל 7 שהתגייסנו לגולני, אבל 4 מתוכם עברנו ביחד את בה"ד 1. כמעט עברתי לצנחנים, מכיוון שהיה לחץ בשם אריק שרון, הם באו וניסו לעשות נפשות לצנחנים. לא כל כך הלך, מכיוון שבגולני לא ויתרו עליי יותר מדי מהר, מכיוון שבין יתר התחביבים שלי שהפך כמעט למקצוע, היה לשחק כדורעף. בעין שמר, אחד הדברים היותר ידועים מבחינת הספורט, הייתה לנו קבוצת כדורעף שבמשך שנים, בשנות ה-50 וה-60, היא הייתה הקבוצה הטובה או מהטובות בארץ. אני הייתי הקפטן של הקבוצה, ותפסו את זה גם בגולני, וקצין הספורט של גולני
הכניס לתמונה עד מפקד גולני, וגם מפקד גולני הכניס לתמונה את אלוף פיקוד צפון, שלא לוותר על עוזי, שיחזור מבה"ד 1 לגולני, מכיוון שגם צריך להחזיק את הקבוצת כדורעף. זה לא הפריע לי לחזור לגדוד 13 כמ"מ, ולשרת בגדוד 13 3.5 שנים. למה 3.5 שנים? טירונות עשיתי בגדוד 13. הייתי אמור להתגייס אחרי 3 שנים, הייתי ממלא מקום של סמ"פ, גם המ"פ כבר לא היה, הוא היה בבית חולים, והייתי צריך להמשיך עם הפלוגה עד שהפלוגה תשתחרר. ואז השאירו אותי על צו 8 בגדוד 13, עוד חצי שנה, והשתחררתי רק לקראת סוף 56, משהו כזה. מגולני חזרתי הביתה. הספקתי להיות בבית מספר חודשים, ואז הגיע צו 8 נוסף, הסבה לשריון. ערב קדש, ערב מלחמת סיני, צה"ל לקח ברצינות את כל נושאי השריון, מכיוון שהסתבר שגם הסורים ובעיקר המצרים מצטיידים בטנקים, המילה האחרונה של ברית המועצות, היום רוסיה, וצריך לחזק את השריון, ועברנו מספר קצינים מגולני ומגבעתי להסבה לשריון. עשיתי הסבה לשריון באותה תקופה, לפני קדש, חודשיים, בקדש הייתי כבר במהלך ההסבה, והשתתפתי בקרבות על כיבוש רצועת עזה, עזה העיר, וגם כל מה שקשור עד רפיח. באיזה מסגרת ברצועת עזה נלחמתם שם? מסגרת, היינו בקק"ש, כלומר בגולני כבר הייתי מ"מ מוסמך, אבל לשריון עוד לא הייתי מ"מ מוסמך. והייתי אמור להיות ממלא, עוזר מ"מ. איזה חטיבה שם? זה היה צג"ם של חטיבה 37, לימים 179. צג"ם, חלק חרמש, חלק טנקים, והיה לי הכבוד, היות ועשיתי מספר פעמים השתלמות בהכוונת מטוסים בסיוע לקרקע, קשה מה שנקרא, קשר סיוע אווירי. כשיצאנו לקרבות, נודע למפקד הצג"ם שיש קצין חדש, שהוא מתמחה בדברים האלה, לא הגיע הקשה של חיל אוויר, הציוד היה, ואז לקחו אותי לזחלמים האלה שבהם יש את הציוד לכוון מטוסים, ובעצם את כל הקרבות של אותם ימים עשיתי בהכוונת מטוסים, גם בכיבוש עזה העיר, היה לנו שם התנגדות רצינית של הצבא המצרי, וגם אחר כך בדרך לרפיח, אל הריש. יצא לי ב2-3 מקומות להזמין מטוסים ולסייע לכוחות הקרקע. משם חזרתי לקק"ש, קורס קציני שריון, וסיימתי אותו אחרי עוד כ3 חודשים. יחד חצי שנה, צו 8, חזרתי לקיבוץ, ובשנים הראשונות עשיתי הרבה מאוד מילואים. אני אחזור אחר כך להמשך של החלק שלי בצבא, כי אני רוצה ללכת לפי הלוח זמנים של השנים. חזרתי לעין שמר, עבודה חקלאית כזאת או אחרת. לפני שתחזור לעבודה חקלאית, אולי תספר יותר על ההורים, מה שאתה יכול לספר, קצת על הרקע, עלייה לארץ, ההורים המייסדים של הקיבוץ, ושני הקיבוצים, מענית ועין שמר. המייסדים של מענית הגיעו מצ'כיה, אז צ'כוסלובקיה, והם עלו על הקרקע בשנת 1927-8, משהו כזה. עין שמר עלו על הקרקע קצת די הרבה קודם, ועין שמר עלו על הקרקע יותר מאוחר, אבל עין שמר היום כבר בגיל 95. עין שמר הם רובם פולנים, אני לא
מכיר בדיוק את המוצא שלהם בפולין, רק אני יודע שחלק היו מלודג' וחלק מוורשה, ונדמה לי מהסיפורים לא תמיד הם כל כך הסתדרו ביניהם. כשהאמא שלי באה ואמרה שהיא יוצאת עם אותו משה, שלימים הם התחתנו, וכשהם עמדו להתחתן, היא שאלה אותי אם זה בסדר שהיא תתחתן עם משה, אני כבר הייתי בן 13, אז אמרתי לה, אם את מתחתנת עם פולני, אז משה הוא הטוב ביותר. אז, ובאמת הוא היה טוב ביותר, הוא היה אבא למופת, כמובן שגם הוא וגם האמא כבר לא חיים. יש חוויות מרכזיות מהילדות, נערות, בקיבוץ, תנועות נוער, משהו? תנועות נוער, בקיבוצי השומר הצעיר, זה היה השומר הצעיר. אני הייתי די בעייתי, מכיוון שלפעולות לא כל כך הלכתי, כי הייתי הרבה על מגרש הספורט. אבל על סמל בוגרים נאלצתי להילחם 3 פעמים עד שקיבלתי, מכיוון שהייתי שובב גדול ועשיתי דברים שלא היו מקובלים. למשל, הייתה אזכרה שנה למותו של סטלין או משהו כזה. אני לא יודע, אולי לא בדיוק שנה, אבל משהו כזה. הייתה אזכרה, ואני אז הייתי ראש קבוצת גם הכדורעף, אבל גם השחמט שלנו, של הבית ספר, ולקחתי את הקבוצה למשחק בקיבוץ עין החורש. ביום שהייתה אזכרה, בן שמר, אזכרה ארצית, לגיבור שלימים הסתבר איזה גיבור הוא היה, סטלין. אז זה קצת ככה מהדברים היותר פיקנטיים, אבל בטח יש הרבה רעיונות על קיבוצים, ואתם יודעים, הלינה המשפחתית, אני אהבתי את זה מאוד, כי כמה שנים לא הייתה לי מסגרת של אמא אבא בקיבוץ, אז כבר לפחות שתהיה לינה משפחתית, שיהיה לי חברים יחד איתם ללכת לישון, לדבר, מבחינתי זה היה יתרון גדול מאוד. מה שלא הלינה המשפחתית, הלינה הקבוצתית, סליחה. הלינה הקבוצתית. הלינה, מה שנקרא, המשותפת. ההליכה לצבא, התחושה שלפני הצבא. אתה יכול להגיד משהו על זה? לא, ההליכה לצבא הייתה לגמרי טבעית, לא היה לנו שום ספק או ספקות לגבי לאיזה כיוון. אנחנו לא שבאנו והתנדבנו לגולני, זה לא שאלו אותנו, אבל אמרו לנו, אתם הולכים לגולני, קיבלנו את זה בצורה מאוד חיובית, ואז גולני לא הייתה מקובלת כמו היום. היום אני גם עוסק, אני קצת אדבר על זה אחר כך, בטיפול בנוער מתקשה, בנוער בסיכון, ואפילו בקבוצת הנערים שאני נפגש איתם, הם רוצים מאוד ללכת לגולני. בזמננו גולני זה היה דבר שלא כל כך רצו ללכת אליו. אנחנו מצאנו את מקומנו בגולני בצורה מאוד חיובית, והשקעתי את 3.5 שנים שאמרתי, כמו שקודם סיפרתי, אלא היה... איך היה המפגש עם ישראל השנייה? זה לא, גולני זה לא קיבוצניקים. את ישראל השנייה, בתור מפקד מחלקה וזה, פגשתי כגולני כולו, אז קראו לזה גולני מהו. וכל הפלוגה וכל המחלקה שלי היו חבר'ה, חלק מהם בעייתיים. אני הסתדרתי איתה מצוין. אני לימים עסקתי בדברים האלה, ואני אגיע לזה יותר מאוחר, בנוער בסיכון, בנערי רפול ובכל הדברים האלה, אבל כבר אז הסתדרתי איתה מצוין. אפילו אהבתי את ההתנהגות שלהם, למרות שלפעמים היא הייתה מסוכנת. בתור שובה והבנת אותם טוב. בדיוק, כן. והסתדרתי עם זה, ונשארו לי כאלה שהיו איתי בקשר אחרי זה. אחד, בלי יותר מדי דוגמאות, כי זה לא, זה ארוך.
חזרתי לקיבוץ, אמרתי, אני אדבר אחר כך על ההמשך בצבא, אחרי שחזרתי כבר מקורס קציני שריון, ולימים התחלתי לחזר אחרי מי שלימים הייתה אשתי, דינה. היא הייתה מאוד אטרקטיבית, אז בן שמר היא הייתה, ילדי החוץ, היא הייתה משהו מיוחד, כי היא הייתה מכרם התימנים. ובן שמר היא הייתה התימניה היחידה, הכירו בן שמר תימנים דרך אלה שעשו עלייה, ובמחנה, ופתחו באיפה שהיה שדה התעופה, עין שמר, מחנה עולים מאוד גדול, שרובו היו תימנים, שעלו אז לארץ, ואז משם חלק עבדו קצת בקיבוץ, אבל בעין שמר ממש, ולימים גם חברת קיבוץ, הייתה דינה מכרם התימנים, והתחתנו בשנת 57, ונולדו לנו 4 ילדים. ואנחנו נשואים עד היום, אז אני לא אעשה את החשבון כמה שנים, כי דינה לא אוהבת את זה, שאני מדבר על כל כך הרבה שנים שאנחנו כבר חיים וביחד, אז כל אחד יכול לעשות את החשבון. נולדו לנו 4 ילדים, בן בכור 2 בנות והבן הצעיר. אני אדבר על הילדים. אנחנו בקיבוץ זה לגמרי טבעי שהילדים הולכים לבית ילדים, והקשר עם הילדים, כשהם תינוקות יש קשר מלא, אבל לאט לאט הקשר הוא רק אחרי צהריים, הם הולכים ל4 שעות אהבה עם ההורים, אבל זה היה נראה לנו טבעי לגמרי, גם כשאנחנו היינו ילדים. דינה לא הייתה כל כך מרוצה מהסידור, היא גדלה במשפחה בכרם התימנים, לא בן שמר, בילדותה, רק תיכון היא עשתה בן שמר, ולנו זה היה לגמרי טבעי לגדל ככה את הילדים, עם המגבלות האלה של בית ילדים, לינה משותפת וכל מה שקשור. אני אתעכב על הילדים, מכיוון שעברנו הרבה כאב וקשיים עם הילדים. אני אדבר על יפתח אחרי זה, למרות שהוא הבכור, אבל בגיל מאוד צעיר, הפרעות אכילה, והיא סבלה מזה במשך הרבה מאוד שנים, 30 שנה, שהייתה בתת משקל מאוד קריטית, וכשכבר חשבנו שככה היא תמשיך עד סוף חייה, בגיל יחסית מבוגר, היא החליטה לעשות שינוי, כמעט בכוחות עצמה, בסיוע מרכז רפואי כזה או אחר, והביאה 2 ילדים בהפריה חוץ גופית, והנכדים האלה שלנו, הבנים שלה, שאין להם אבא, הפריה חיצונית, ים ואופק, הם היום בני ים בן 8.5, אופק בן 6, זה חיים חדשים לאנשים שסבלו, אנשים, ההורים, הסבים אנחנו, שסבלנו הרבה מאוד במשך השנים, יחד עם הבת שהייתה חולה באנורקסיה, וזה סיפור אחד. זה אושש אותה? זה עזר לה? זה עזר לה, אם היא הצליחה להביא אותם בהיריון רגיל בלידה קיסרית, אבל בזה, והם למופת, והיא ממשיכה לחיות בקיבוץ, למרות שאנחנו עזבנו. אני אעבור לשיחה על יפתח, הבן הבכור. יפתח הלך לקורס טייס, כבר בילדותו הוא היה ילד מקסים, תמיד מחייך,
אבל גם שובב ברמות שאבא שלו היה קטן על היד זה. כל דבר שהוא עשה, הוא חשב שצריך לעשות את זה בצורה הטובה ביותר, המושלמת, אם זה תחרויות ברכיבה על סוסים, אם זה צלילה, אם זה יציאה לים על סירות ספידבוט. בכל מקום, הסכנה בשבילו זה היה אתגר ולא תמרור אזהרה. והיו לו התנגשויות, היו לו כבר בגיל הזה נפילה מסוסים, שסוסים שדהרו מאחוריו, דרסו אותו והוא איבד את ההכרה. היו לו כל מיני תקלות בגלל האופי הזה שלו, שהאימא שלו תמיד אמרה שאת זה הוא לקח מהאבא. אז על המצפון שלי יש הרבה דברים, אז גם זה. הדברים שאני אגיע אליהם אחר כך. וזה היה נראה לגמרי טבעי שהוא רצה ללכת לקורס טייס, התקבל והיה בקורס טייס, וגמר קורס טייס בשנת 1979, ב-77, והיה טייס מצטיין לכל הדעות, והתקדם בקורס טייס, בטייס, והגיע בגיל מאוד צעיר, לפי מה שסיפרו לנו חבריו ומפקדיו, בגיל מאוד צעיר להיות סגן מפקד טייסת, בטייסת של F-15. יפתח כבר לא איתנו. ב-1987, ב-1 לאפריל, הוא יצא לטיסת אימונים, הוביל רביעייה של מטוסי F-15, לתרגל קרבות אוויר מעל מדבר יהודה. במהלך התרגיל, המטוס שלו נכנס לסחרור, מצב שלטייס אין שליטה על המטוס. היה לו נווט שישב מאחוריו בשם עופר. הם התחילו לאבד גובה, ויפתח ניסה להשתלט על המטוס בעזרתו של עופר. הם היו בגובה של 30 ומשהו אלף רגל, איבדו גובה במהירות. יפתח חשב שחבל לסכן גם את עופר, אמר לו, עופר תצא, אני אמשיך לבד. עופר אמר, אני לא יוצא בלעדיך. ממשיכים לנסות להשתלט על המטוס, מאבדים גובה, ובגובה נמוך מאוד, שכבר לא היה סיכוי שהמערכת ההפלטה תעבוד, זאת אומרת, לחכות עם מערכת ההפלטה, יפתח הפעיל את מערכת ההפלטה גם שלו וגם של עופר. המערכת של עופר פעלה, המערכת של יפתח נשארה תקועה, לא היה אפשרות כבר לתקן ולצאת בלי הכיסא מפלט. בהתרסקות הוא מצא את מותו. ומכל הסיפורים של חבריו לטייס, אנחנו איבדנו בן, אבל מפקדיו וחבריו אמרו לנו, חיל אוויר איבד אחד הטייסים היותר טובים, אחד המפקדים, שהעתיד שלו בחיל אוויר היה לגמרי ברור. יש כאלה שהלכו עד כדי כך, שיפתח אם היה ממשיך בחיל אוויר, היה נשאר בחיים, היה אפילו יכול להיות מועמד למפקד חיל אוויר. היכולת שלו, גם הפיקודית, גם הטכנית וגם ההפעלה של המטוס הייתה כמעט בלי אח ורע בחיל אוויר. השילוב הזה. אז זה לא מעודד אותנו. זה גם אולי אפילו קצת יותר מכאיב, אבל עם זה אנחנו חיים. וזה קרה, כמו שאמרתי, ב-87, כבר השנה זה 36 שנים, שאנחנו חיים את השכול. ואנחנו בין היתר, שנה אחרי שיפתח נהרג, ב-88, החלטנו לעזוב את עין שמר, את הקיבוץ. החלטנו לעזוב את הקיבוץ, מכיוון שהגענו למסקנה שגם, וזה אני אחזור אחר כך,
הנכות שלי, שהיא נכות של 100 פלוס אחוזי נכות, וגם הורים שכולים, זה חריגות קצת קיצונית בקיבוץ. קיבוצים אז היו לא מופרטים, ורכב צמוד, בית יותר גדול. זה דברים שהם צורמים. החלטנו לנסות את החיים שלנו מחוץ לקיבוץ, ומאז אנחנו במקום שבו אני מתראיין בהרצליה. אחי הצעיר צבי, שהתגייס לחיל הים בגיל 18 כרגיל, היה שירת כסגן מפקד דבור, דבורה, אותו דבר, דומה, ומאוד מאוד רצה להיות צוללן. מבחינה היכולות שלו וזה, הוא לא יכול להיות בשייטת ה-13, אבל יש גם שייטת ילתם, יחידה למשימות התמימיות, והוא נורא רצה להגיע לשם. חצי שנה או שנה לפני השחרור, אפשרו לו בחיל הים, והוא הגיע לילתם. הילתם זה שייטת שתפקידה לאבטח את הנמלים, את נמל אשדוד, אילת וחיפה, בעיקר מבחינת לנקות את האוניות שהן נכנסות לנמל, ויכול להיות שיש להם כל מיני דברים מזיקים מתחת לזה, לצלול מתחת לאוניות ולנקות ולראות שהכל בסדר. והוא עשה את זה גם במילואים במשך לא מעט שנים, ועם הזמן התגלה אצלו סרטן, כמו אצל רבים מחבריו וגם מאלה שהתאמנו משייטת 13, ואחרי שנה של התמודדות עם המחלה, הוא נפטר ממחלת הסרטן. כך שאנחנו גם אח שכול וגם הורים שכולים, אנחנו מחוברים לאגף שכול בצה"ל בצורה מאוד אינטנסיבית. אני אחזור למסלול שלי בצבא, ולמעשה כמעט לא הייתי בקבע דווקא, הגעתי לקבע דווקא אחרי הפציעה, אחרי מלחמת יום כיפורים. אבל מילואים עשיתי מפה ועד ההודעה חדשה. חודש וחצי, חודשיים בשנה, זה היה כמעט נורמה, מכיוון שהתחלתי, כמו שאמרתי, בשנות ה-50 כמ"מ, אחרי ההסבה לשריון כמ"מ בשריון, הייתי קצין מבצעים בגדוד, הייתי מ"פ בששת הימים. איפה בששת הימים? בששת הימים הייתי, כל השנים בשריון הייתי בחטיבה 37, שלימים הפכה ל-179. ישבה בהתחלה בקורדני כ-37, ועברה לפילון לימים בתור 179. בששת הימים עוד היינו בקורדני, הייתי מ"פ חרמש, לא טנקים, ונלחמנו בצפון השומרון, בין היתר כבשנו את שכם, הספקנו לעלות גם לרמת הגולן. רמת הגולן, הקרבות ברמת הגולן, בשישה ימים אלה של קרבות המלחמה הזאת, רק היה אישור למי שהיה אז אלוף הפיקוד, דדו, ידיד אישי מתקופת זה שהיה בקיבוץ, בן שמר, הוא גדל בן שמר דדו, והוא היה ידיד אישי. אז בששת הימים עוד הספקנו להגיע לסייע בכיבוש רמת הגולן. יש לי בכלל חיבור עם רמת הגולן, אחר כך ביום כיפורים, זה על נדבר. אז כבשנו את מרכז רמת הגולן, את חושניה, לא את חושניה, את קונטרה, עד חושניה, ועשיתי לא מעט ימי מילואים, איזו תקופה מסוימת אחרי מלחמת ששת הימים, איזה שנתיים, הייתי סמג"ד, גם כן באותה חטיבה, באותו גדוד, בחטיבה אז כבר 179, הייתי סמג"ד, ובקורס הסבה לטנקים, לשוטים, שהיינו בג'וליס, הגיע אליי שליח ממפקד הגיס, אז ברן, ואמר שהוא רוצה לדבר איתי. השליח הזה לקח אותי, היינו בג'וליס בהסבה לטנקים,
וברן אמר, עוזי, תשמע, יש לי בעיה, יש לי גדוד שצריך לכנס תוך יומיים לתעסוקה מבצעית בעזה, ואין לי שם מג"ד, המג"ד חלה, והוא לא יוכל לחזור לתפקד, אני רוצה שתיקח את הגדוד הזה. אמרתי לו, ברן, אני ברוב התנהגותי ועשייתי אני קיבוצניק, ואני מקבל, בצבא אני מקבל פקודות, אתה נותן לי פקודה, אני עושה את זה. למרות שאני רציתי לעבור לטנקים, והגדוד שברן הציע לי זה גדוד חרמש. קיבלתי גדוד חרמש, שלימים הייתי בו 3 שנים מילואים, גדוד עם סגל יוצא מן הכלל. איזה גדוד זה היה? מה? איזה גדוד זה היה? המספר שלו? כן. גדוד 58, אבל לא בחטיבה צפונית, לא בחטיבה שלנו. כן, כן, בחטיבה 14, זה בכלל, זה היה בדרום, הימ"חים. ועם הגדוד הזה עשיתי הרבה מילואים בעזה, לא רק בעיר, אלא בכל הרצועה, עד אל הריש, וגם הספקנו לעשות מילואים ברמת הגולן ב3.5 שנים שהייתי בגדוד. שנה לפני המלחמה, לפני מלחמת יום כיפורים, משהו באמצע קצת, אוקטובר, נובמבר 72, היינו באיזה תרגיל של ספק שריון, ספק, סגל פיקוד בכיר של השריון, שהדגימו לנו את הגשר גלילים הזה, ואני אז הייתי בתור מג"ד חרמש, השתתפתי ביום הזה של הדגמת גשר הגלילים, והחברים שלי מחטיבה 179, שפגשו אותי שם, אמרו, עוזי, חסר לנו מג"ד, אולי תבוא עכשיו אלינו. אמרתי, תראו, אני גם אז אמרתי, פקודה זה פקודה, אם אני אקבל פקודה, אני חוזר לחטיבה, ובמקום, מי שהיה אז מפקד החטיבה, היה דן שומרון. על המקום הוא דיבר עם מפקד הגיס, והעביר אותי לחטיבה 179, קיבלתי את גדוד 266, בערך שנה לפני מלחמת יום כיפורים. החלפתי את רפול שפר מקיבוץ כברי, שהיה גם, היה מג"ד מיתולוגי, מוכר מאוד. הגדוד היה מאורגן, מסודר, מ"פ מצוינים, סמג"ד בסדר, והספקתי רק לעשות תרגיל גדודי אחד, וכמה תרגילים, וכמה אימונים פלוגתיים, ותעסוקה מבצעית קצת בעזה, ברמת הגולן, ובעצם הספקתי להיות שנה בגדוד. ועם הגדוד הזה הגעתי באוקטובר 73 למלחמת יום כיפורים, שאני מכיר מעט מאוד מהחיילים, את הסגל מכל מיני אירועים שעשינו ביחד. הכרתי את המ"פים, כמובן את הסמג"ד, את כל בעלי התפקידים האחרים. והגדוד ישב בפילון, כמו כל החטיבה. זו הייתה חטיבה של קיבוצניקים, וגם פה ושם היה איזה נציג אחד בסגל הבכיר של החטיבה למושבניקים. אז היה רן שריג, היה מפקד החטיבה מקיבוץ בית השיטה, אני הייתי מעין שמר, מג"ד אחד, יוסי אמיר היה ממזרע, וישראל לוין, זכרו לברכה, לא מזמן נפטר, מיגור. אז כל הסגל הבכיר היו קיבוצניקים, וזו הייתה חטיבת החוד, שהייתה מיועדת להיות מגויסת ראשונה במצב של חירום בפיקוד צפון, בגבול עם הסורים, וכך גם התכוננו, ויומיים 3 לפני יום כיפורים, משהו שלישי רביעי לאוקטובר, היינו ביום מילואים שבו תרגלו את אחד הגדודים גיוס חירום, וכל הסגל ממ"מ ומעלה, סיור ברמת הגולן, תצפיות לעבר הגבול הסורי. בתצפיות האלה, את רמת הגולן הכרתי טוב, אז גם ממלחמת 6 הימים וגם מתעסוקות מבצעיות שלפני זה,
כל השטח שבו יכולנו לצפות לכיוון השטח הסורי, היה מכוסה ברשתות הסוואה. היה ברור שהסורים מתכוננים למלחמה, או לפחות לאיזו פעולה מאוד רחבה, וכשירדנו, והייתה לנו ארוחת ערב חגיגית, כיבד בנוכחותו מפקד הפיקוד, חכה, ואמר שהוא עושה מאמצים להשאיר את הגדוד שגויס ולא לשחרר את החיילים, ואולי לגייס אפילו עוד גדוד או שניים. לא קיבל לזה אישור. אני מדבר על 3 ימים לפני המלחמה, שגם הוא ראה כמונו שהסורים לא מרכזים 4 דיוויזיות באזור הגבול, רק בשביל תרגיל מקומי, אלא שזה משהו רחב. חזרתי הביתה, וערב יום כיפורים, זה היה יום שישי בערב, 5 באוקטובר, אני מקבל טלפון מרן, הוא אומר לי, עוזי, אל תהיה קרוב לאחד הטלפונים שלי לא היה טלפון בבית, אבל היה על ידי טייס, תעדכן אותם שאם צריך יהיה, אני מזיק אותך דרך הטלפון של גדעון מגן, וכך היה, אבל את הלילה עברנו, הכנתי את המדים, הכנתי את הנעליים הצבאיות, הכנתי את הכל, הודעתי לכמה מה שחשבתי שחשוב להודיע זה שיהיו בכוננות גיוס מהסגל היותר בכיר של הגדוד. ובאמת בבוקר טלפון מרן שריג, עוזי תעלה על הרכב הראשון שאתה יכול ובוא לפילון. זהו, ורצתי לפילון. בתדריך כבר זה לקראת הצהריים, עוד אין מלחמה, עוד אין אש, עוד לא יורים, אבל כבר ברור שהסורים הולכים למלחמה. מה ברור? קודם זה הרשתות הסוואה, היום הרשתות מקופלות, כבר לא רואים אותם, ורואים את העשן שעולה מהנעת המנועים, אם זה של הטנקים, אם זה של התותחים המתנאים. הסורים הולכים למלחמה. עכשיו הייתה בעיה, אנחנו חטיבת החוד, 2 גדודים שלנו נלקחו יומיים לפני זה על ידי חטיבה 7, נשאר רק טנקים לגדוד אחד, לגדוד שלי, ובקבוצת פקודות, במשרד של רן, עוזי גש לימ"חים, ותתחילו להכין את הגדוד למלחמה. וככה התחלתי את מלחמת יום כיפורים, בלי חיילים, עם כמה מאנשי הצוות שמתחילים להגיע בטפטוף, כי ב-11:30 כבר היה אישור לגייס מילואים, 11:30 של אותו יום, וזה לוקח זמן, עד שהמילואימניקים מגיעים, וכשהם מגיעים, לא דווקא בהכרח יגיעו המילואימניקים של הגדוד שלי, יכולים להגיע כשהם גדודים אחרים, בכל אופן, התחלנו לטפל בטנקים. זה היה תהליך מצד אחד חיוני, מצד שני מאוד כבד, מאוד בעייתי, מכיוון שלא היה לנו את האנשים שיעשו את זה. הייתה איזו מחלקה של נחל דתי שהייתה בתעסוקה בבסיס הזה, בפילון, שקיבלנו אותה לעזור לסחוב תחמושת, להביא אותה לטנקים, אבל הם לא יכלו לשים את הדברים במקום, הם רק יכלו להיות סבלים. עבדנו בהכנת הטנקים. ב-2 התחילה המלחמה, עכשיו לא מהתקשורת ולא מהרדיו, אלא פשוט הרגשנו אותה. הרגשנו אותה כי התחילו ליפול פגזים באזור, לא רחוק, פגזים ארוכי טווח, שהיו לסורים, תותחים שיכלו לראות למרחקים כאלה, ובעיקר התחלנו לראות, היו איזה 2-3 קרבות אוויר מעל אצבע הגליל, מעל פילון, באזור. הרגשנו את המלחמה. 9 בערב, בקשה מרפול, שהיה מפקד האוגדה ברמת הגולן, אוגדה 36, לרן, תעלה כל טנק שמוכן, יש לחץ של הסורים בכמה מקומות, ויש נפגעים, כל טנק יכול לעזור לנו. רן מעביר את הפקודה אליי, לי יש פלוגה אחת שלא שהיא מוכנה, אבל בפלוגה הזאת יש כבר 10 טנקים, והטנקים מאוישים, מוכנים,
אי אפשר להגיד. פגזים היו בכל טנק בין 20 ל-30 במקום 70. אמצעי ירי, אמצעי לילה לא היו לנו בכלל, גם עוד לא התאמנו בזה. האנשים שהיו לנו לטנקים האלה, זה היה איוש מקרים, מכיוון שמי שהגיע הופנה לשם. אז פלוגה ג' של אמנון שרון, מוכנה בעירבון מוגבל, ועוזי אמור עם הטנק שלו, מניעים את הטנקים ועולים לרמת הגולן. ועם 10 טנקים האלה שהגענו, רק 6, 7, 2 נתקעו בדרך. פגשנו את שוט קל או שוט מטאור? שוט קל. ועם הכוח העוצמתי הזה של חטיבת כוננות פיקוד צפון, גדוד אחד, ומהגדוד הזה פלוגה אחת, ועם הפלוגה הזאת 6, 7 טנקים עם המג"ד, מגיעים על ציר הנפט למגע עם כוח סורי מאוד גדול, סדר גודל של חטיבה של T-55, 55, זיהינו 55 עוד במשקפות, כמו שהתחיל הקרב, כי יש להם את הפרוז'קטור הענק הזה של אמצעי לילה, שבשיטה הרוסית זה מה שהיה אז מאוד משוכלל. וקרב קצר שנפגעו הטנקים שלנו די מהר, ירינו לפי האינטואיציה, לפי מקורות האש שראינו של... בלילה. יצאנו ב9:30 בערב מפילון. כן. הגענו לשם ב11. זה היה קרב לילה, שבסופו אנחנו נשארנו בלי טנקים, ונפגעו הטנקים בזה אחר זה. עוד ביקשתי מרפול בקשר תאורת לילה, כי הבנתי שהם עם אמצעי לילה, ואנחנו בלי, אולי תאורת לילה קצת תעזור לנו, למרות שראיתי שיורים עלינו מכל הכיוונים. ובכל אופן לרפול אמר, עוזי, אין לי במה לעזור לך. תאורת לילה, גם תותחים יכולים לראות פצצות תאורה, אבל לא היה לו במה לעזור. הוא אומר, עוזי, תילחם עם מה שיש לך. השיחה האחרונה שלי עם רפול, אמרתי לו שמה שיש לי זה כמעט כלום. ובאמת לא היה כבר הרבה, ובשלב מסוים אני חוטף מכה. אני לא זוכר בדיוק איך הקטע הזה של שניות בין שעמדתי בצריח בתא המפקד, לבין זה שפתאום אני מרגיש קוצים וסלעים וזה, עם היד. הייתי מחוץ לטנק, הרגשתי ריח של משהו שרוף, חשבתי שאני קרוב לטנק והטנק בוער והוא עלול להתפוצץ וכל מיני דברים אינטואיטיביים. ניסיתי להתרחק מהטנק כמה שיותר, עד שלב מסוים עוד זחלתי קצת, ניסיתי לעמוד, לא הצלחתי כל כך, חצי מורפל כזה, עד שמצאתי איזה מקום כזה שיש איזה אבן גדולה, נשענתי עליה והתחלתי להיפרד מהמשפחה. נעשה איזו הפסקה, אני אשתה. דבר. בקטע הזה שמצאתי מקום להישען עליו, והרגשתי תכף שיד שמאל לא נמצאת איתי. לא הייתה. לא הייתה, ומששתי, והיו כאבים בגוף בכל מיני מקומות, אבל הרגשתי שהגוף שלי, שהסרבל שלי מלא דם. לא ראיתי, זה גם היה חושך, אבל לא ידעתי שאני לא רואה בגלל העיניים ולא בגלל החושך. וגם הקרב שקודם היה רעש של פיצוצים, גם של פגיעות וגם של טנקים שיורים, זה קצת נותן איזשהו ברקע איזה רעש. בכל אופן זה כאילו התרחק למרחקים, שמעתי את זה כאילו לא מהאזור הזה, הסתבר לי לימים שזה בגלל הפגיעה באוזניים, וחשבתי, הרגשתי זה סוף הדרך. הדבר היחידי שעלה בדעתי זה להיפרד מהמשפחה. להיפרד מהמשפחה ולבקש סליחה מהחיילים,
שאני לא יכול להוביל אותם לקרב הירואי עם ניצחון, אלא לפניי כבר נפגעו 4-5 טנקים, והבנתי שאת הקרב הזה אנחנו... זאת אומרת, זה כל מה שעלה במחשבתי ברגעים האלה. ותוך כדי המחשבה הזאת, ותוך כדי הפרידות האלה, אני שומע פתאום, ככה כאילו מתוך הערפל, חייל אחד אומר לשני, אשר בוא'נה, הנה המפקד. 2 חיילים מהטנק שלי, שיצאו שלמים, ולא נטשו את המקום, וחיפשו אותי, וזיהו אותי שאני שם יושב על יד הזה, כי אני התרחקתי קצת מהטנק, ובעזרתם, הם תמכו בי, אמרו, המפקד, בוא, אמרתי להם, מה אפשר לעשות? הם שואלים אותי מה אפשר לעשות. אמרתי להם, בואו, ננסה לחזור לנפח. היינו בערך 4 קילומטר מנפח, לילה. אני מעריך זה 2 בלילה, משהו כזה. הם תמכו בי בשני הצדדים והתחלנו ללכת לכיוון, גם אמרתי להם לאיזה כיוון ללכת, כי הם לא בדיוק ידעו. הם הגיעו לקרב בתוך הטנק, אחד היה תותחן ואחד היה טנק קשר. הם היו בתוך הטנק, הם לא ידעו לאן הגענו בדיוק ולאן צריך ללכת. הנהג נהרג? לא. הנהג יצא, אבל הוא כנראה הלך לכיוון אחר, והוא הגיע לטנק הזה שפינינו. בכל אופן, הפגיעה הייתה שטחית מאוד, זה פגע ממש בצריח למעלה, לא חדר לצריח, כי הם שניהם יצאו מהצריח. הפגיעה הייתה, וגם אני נפגעתי מפה ולמעלה, כל זה היה מחוץ לצריח. הרגליים שלי נשארו שלמות בפגיעה הזאת. ואני חושב שבגלל שהם היו בתוך הצריח. זאת אומרת, הפגז הזה שפגע, אחר כך בטח פגעו פגזים נוספים שהבעירו את הטנק. בכל אופן, התחלנו ללכת, ולא אחרי מספר דקות, היה טנק שהצידוד שלו יצא מכלל פעולה, בכל אופן הוא לא היה כשיר לקרב, אבל היה אפשר לנסוע איתו, עליו כבר היו, על הסיפון של הטנק, היו כבר מספר נפגעים, עלינו על הטנק הזה, הם עזרו לי לעלות, ועם זה נסענו לנפח, זה היה פינוי בלי חובשים, בלי רופאים, בלי כלום, ככה הגענו לנפח. ומנפח, אני חושב שבנפח החיים שלי חזרו, מכיוון ששם פעם ראשונה רופאים ועירוי, איבדתי 12 קילו במשך, בפציעה, מאובדן דם ונוזלים. כלומר, הרופאים אמרו שזה היה בין החיים למוות. לימים. בהכרה בשלב הזה? כל הזמן. הם טוענים שלא רק בהכרה, אלא תמיד עוד נתתי הוראות ועוד... כשעלינו על הטנק הפינוי, מפקד הטנק שאל אם העליתם את המגד, אפשר לנסוע, אז תשאלו אותו. אז שאלו אותי, מפקד הטנק שואל אם אפשר לנסוע, אמרתי, בואו נראה קודם שאנחנו העלינו את כולם. בטח יש עוד נפגעים, וזה לא נתתי כל כך מהר שיסעו. בכל אופן, לא איבדתי את ההכרה. אני זוכר כל רגע מהפגיעה, חוץ מהרגע של המכה שחטפתי על הטנק, עד שמצאתי את עצמי על השטח שם, למטה. ומפה פינוי בהתחלה לצפת, ואחרי זה בצפת הסתבר שהפגיעה שלי היותר קריטית היא בעיניים, אז אין שם עוד מחלקת עיניים מסודרת, אז במסוק משם כבר לרמב"ם, וברמב"ם התחיל השיקום הארוך שלי מבחינת הפציעה, אבל הגוף היה ברמב"ם, הטיפולים היו על ידי הצוות של רמב"ם, אם זה עיניים, ואם זה כירורגיה, ואם זה אורתופדיה, ואם זה אף אוזן גרון, האוזניים, בכל אופן 4 מחלקות טיפלו בי, אבל כל הזה, הראש שלי והמחשבות ברמת הגולן. מה קרה לגדוד? 2 פלוגות עלו אחרי זה. היה לי קשר קבוע עם קצין הסיירים שהיה בא ומדווח לי
השליש של הגדוד שהיה בא פעם ביומיים בערב לדווח מה קורה. זאת אומרת, הייתי מעודכן בצורה... הרגשת כמפקד הגדוד. מה? הרגשת כאילו אתה עדיין מפקד הגדוד. לא היה על מה לפקד, כי תוך 48 שעות הגדוד בעצם חדל להתקיים. כשתי הפלוגות שעלו אחריי, סבלו, גם כן נשארו 3-4 טנקים מתוך שתי הפלוגות האלה. וגם כן, הסמג"ד נהרג, המ"פ שלהם נפצע, המ"פ שהיה איתי נפל בשבי, אמנון שרון. כן, ומ"פ אחד עבר גם כן איבד את רוב הטנקים, והיה קצת בהלם וחזר לפעולה. חזר לפקד קיבל פלוגה אחרת והיה סמג"ד. בכל אופן הגדוד התפרק. אני רוצה לחזור רגע לדקות, או לא יודע כמה, שאתה נשען על הסלע ונפרד. אתה עושה גם איזה חשבון נפש על החיים שלך בכלל? לא זכור, לא חושב. לא. נפרד? גם לא היה הרבה זמן, לא ישבתי שם השבוע. זה היה כמה דקות עד שהחבר'ה האלה, לא, יש שופט מסביב, יורים עלינו 10 טנקים וארטילריה. אבל בכל אופן אתה חושב שאתה הולך לגמור. כן. לא, ברגע שהם הגיעו הבנתי שנפתח פתח לחיים. ואז מלחמת יום כיפורים אצלי מתחילה, משנה כיוון והופכת למלחמת חזרה לחיים נורמליים. עשיתי את זה כמה שיותר מהר. הבנתי אתה תשמע כאן דברים שלא שומעים אותם כל יום. ויש הרבה זמן לחשוב בבית חולים, כן? בלילה לא תמיד אתה ישן וזה. הגעתי למסקנה לימים, אני גם יודע שזה היה, זה גם המלצה של כל מיני כאלה שעוסקים בשיקום וזה. לא לברוח מהמציאות, לא לנסות. לי זה היה ברור לגמרי. עד כדי כך שאחרי חודש פחות או יותר, בבית חולים, שנפרדתי מכל הצנרת של האינפוזיות וזה, שאלתי הייתי מאושפז במחלקת עיניים, כי זה היה הבעיה הכי קריטית. כבר שם בבית חולים הבנתי את הכיוון הזה של לא לברוח מהקשיים ומהזה, אם אתה רוצה לחזור להיות במחשבה, וזה בריא. ואני התחלתי לספר על זה שביקשתי מהמנהל המחלקה, שהיה מבקר אותי 3 פעמים ביום, בעיקר בלילה בא להתאושש אצלי, מפקד מחלקת העיניים. אמרתי לו שאני רוצה חופשת שישי שבת. טוב, הילדים וזה באו לבקר אותי, גם דינה עם הילדים, ההורים שלי מהקיבוץ. אבל היה מישהו שנהרג, שאמרו לי שמפקד טנק שהיה אמור לעבור אליי ונשאר בחטיבה 188 ונהרג במלחמה, ורציתי לראות את ההורים שלו. רציתי חופש לשישי שבת. אז הוא אמר לי, אני אתן לך תשובה, הוא התייעץ עם מנהלי מחלקות האחרים, זה האורתופדית והכירורגית והפוזן גרון, והם אישרו בתנאי, הוא אמר לי, יש תנאי אחד, שהקיבוץ ישלח אמבולנס או משהו, ועם מישהו שישים עין עליך, חובש או משהו, או חובשת מהקיבוץ. כמובן שהסכמתי, יום שישי אחרי צהריים, ואתה חוזר במוצאי שבת. כמו שהוא יצא, צלצלתי, היה לי טלפון על ידי, צלצלתי לאחד הקצינים אצלי, אמרתי, יש לך רכב אמריקאי גדול, נכון? כן, עוזי, מה אפשר לעזור לך? קח עוד מישהו ובואו לקחת אותי, אנחנו נוסעים לעין שמר דרך רמת הגולן. דרך רמת הגולן? כן. והם רצו אמבולנס וישר לזה עם אחות. לאזור הקרבות, זה היה כבר חודש אחרי, המלחמה כבר הייתה מאחורינו. לציר הנפט. לאיפה שהיה קרב. העיניים היו חבושות וזה, אבל לעבור שם. ורק משם נסענו לפנות ערב, הגענו לעין שמר. גם לאשתי לא סיפרתי,
אחרי זה כן, אבל שאני קיבלתי חופש ואני נוסע לרמת הגולן. אז זה הכיוון שלי, שני דברים, מבחינת לקחת את עצמי בידיים ולמרות כל הקשיים ולמרות הפציעה והכל, כמה שיותר רגיל ולא לעשות מזה סיפור, זה דבר אחד. דבר אחר שהיה בעצם כמה ימים קודם, שפעם ראשונה שהמשפחה באה לבקר אותי, ההורים עם דינה, וחבר שהסיע אותם מהקיבוץ, ובדיוק כשהם באו, הוא הוציא אותי מחדר ניתוחים, אני חושב שאז היה איזה ניתוח בעין, בדיוק הם הוציאו אותי מחדר ניתוחים, ואני מתעורר מהר מאוד מניתוחים, אני כבר הייתי ער לגמרי, כשממש הוציאו אותי מהזה, ראיתי אותם מעל המיטה שלי, מעל האלונקה, מעל המיטה שנוסעת, האלונקה הזאת, וזה היה פעם ראשונה שנפגשתי איתם. אז האבא שלי, הבעל של האמא, הוא היחידי שבכה, וככה, ודינה הייתה ישר עניינית שעליו, כמה הוא יראה וזה, ואני אמרתי להם, אני עודדתי אותם, אמרתי להם, תראו, שום פגז סורי לא ישבש לי את החיים. אז זה, דינה הזכירה לי את זה שנים אחר כך. אז אני אומר, זה, והנסיעה הזאת דרך רמת הגולן בחופשה הראשונה, זה המוטו שלי, זה בעצם, זה נותן את כל האינדיקציה לגבי כל איך התנהגתי כל השנים שאחרי זה, ועוד מעט זה 50 שנה. אז אני עושה הכל, כל מה שאפשר ויותר. עם 5% ראייה, אני נוסע על אופניים, יש לי פה אופניים מיוחדות כאלה. והייתי איתם באירופה, בכל מקום. מלווה? הייתי עושה... אתה נוסע עם מלווה או ש... מה? אתה נוסע עם מלווה? לא. הייתי נוסע על טנדם, אבל זה פינוק. והאופניים האלה, פעם הייתי עושה עם הרגליים, היום הרגל הזאת קצת לא בסדר, אז אני לא יכול לפדל, למרות שאת זה אני מפדל, את האופני כושר. אבל לא, אני נוסע איתם, 95 אינטואיציה ו5% ראייה. כל זה מאפשר לנסוע. ואני עשיתי... שנות השובב, בקיצור. אני עשיתי סקי, ב-30 שנה הייתי עושה סקי, נעזרתי במאחד שהיה מוביל אותי, לא מישהו מסוים, או המדריך שיצא איתנו זה, רצוי היה שהוא יהיה בחליפה כהה, שעל רקע השלג וזה, הייתי רואה את הצללית שלו והייתי עושה אחריו, ועשיתי סקי בכל מקום באירופה, במסלולים שחורים, שזה המסלולים היותר קשים, יותר מ-30 שנה ככה, עד שהרגל השתבשה. אז בעצם השיקום שלי, גם מהפציעה ואחר כך מהאובדן, הוא אפילו לי לא תמיד הוא כל כך מובן, כי אני, למרות כל המוקשים בדרך, אני ממשיך את החיים כרגיל. וזה לא פשוט, יש כאלה שלא מצליחים. ואני מרגיש שאני מצליח, אנשים, אני מקבל חיזוקים מאנשים שאני פוגש אותם, אם זה בבית הלוחם, וגם כן אני הולך לבית הלוחם בשביל פעילות ספורטיבית, לא בשביל סדנאות ולא כל מיני דברים כאלה. אז אני ממשיך את החיים, עם העצב ועם האובדן ועם הכאבים. ומה, אני הבנתי שאתה מתנדב בכל מיני מקומות. אחרי שיצאתי לפנסיה, כשעזבנו את הקיבוץ אמרתי את הסיבות, הייתה לי, דן שומרון אז היה רמטכ"ל, ובאחת ההזדמנויות הוא אמר לי מה התוכניות שלי, מה אני עושה עכשיו וזה, אמרתי לו שאני גמרתי בדיוק איזה קורס באוניברסיטה, ואני די פנוי, יכול להיות שאני אעשה איזה תפקיד בהנהלת המפעל של הקיבוץ. הוא אמר, אם אתה פנוי, אולי היית מוכן להיות רמ"ח נפגעים, ראש מחלקת נפגעים. אמרתי לו, תפור עליי. אז הוא אמר, תהיה בקשר עם ראש אכ"א,
והייתי בקשר עם ראש אכ"א, זה היה משהו מהצנחנים, יאיה. יהורם יאיר. יאיה היה אז ראש אכ"א, והייתי איתו בקשר 3-4 פעמים, לקבל את התפקיד, וזה נמרח, ואז לחצתי אותו, והוא אמר, יש איזו בעיה, מכיוון שמי ששר הביטחון, אז זה הרבין, תומך במועמדות של מישהו אחר, ואז אמרתי, אני לא בונה על זה, חשבתי שזה מתאים לי, אבל אין שום בעיה. הייתי אז בשלבי עזיבה של הקיבוץ, ואלי לנדאו, שהיה ראש עיריית הרצליה, אז שמע שאני עוזב את הקיבוץ, אמר, עוזי, אם אתה בא לגור בהרצליה, אני אעזור לך גם למצוא בית. הבית הזה זה משרד הביטחון מימן אותו. ואני רוצה שתקים לי בעירייה יחידה שתעשה מה שיש לכם בתנועה הקיבוצית, טיפול במתגייסים, בחיילים ובחיילים משוחררים, מין ועדה כזאת, ועדת ביטחון, קוראים לזה בתנועה הקיבוצית. ועשיתי את זה במשך 18 שנה. היה לי קשר עם כל השמיניסטים והשביעיסטים בבתי ספר אצלנו. ומבחינת ההשקעה בחינוך זה נתן לי הרבה מאוד. וכשסיימתי עם זה, בגלל גיל, אמרתי, אני אעשה את הדברים עכשיו בהתנדבות. אז יש בית ספר בהרצליה, בית ספר דור נקרא, שזה בית ספר לנוער בסיכון. כל הבית ספר מיועד לזה. ואני מתנדב בבית ספר הזה כבר 18 שנה, בכל הנושא שקשור עם החיבור של התלמידים והתלמידות לשירות הצבאי, אם זה סיורים, אם זה הרצאות, אם זה ייעוץ אישי, ואני מוצא בזה סיפוק רב. במסלול הצבאי שלי, בין המלחמות, לא סיפרתי על הקטע שבשלב מסוים, לפי בקשה של רפול, אני חוזר אחורה כמה שנים, רפול רצה, היה לו חשוב כשהיה רמטכ"ל, טיפול בנוער, והוא הקים הוא יזם את הקמת היחידה המיוחדת באכ"א, שנקראת מק"ם, המרכז קידום אוכלוסיות מיוחדות, והוא גייס לזה מילואימניקים לקבע, אני הייתי ביניהם, הייתי סגן מפקד היחידה הזאת, ועסקתי בזה מספר שנים, אז חזרתי לקבע, הקבע היחידי שעשיתי בצבא מכל המסלול שלי, היה בתחום הזה של חינוך, קודם כל זה ביוזמה והקמת המרכז הזה לטיפול זה כולל את חוות השומר, שזה היה יוזמה שלנו. ואחרי 3-4 שנים בתחום הזה, כבר הייתי מגויס, אז מי שהיה אז ראש אכ"א, יוס, לקח אותי בתור סגן ראש, לא ראש אכ"א, קצין חינוך ראשי, יוס אלדר, היה קצין חינוך ראשי, לקח אותי בתור סגן שלו, גם את זה עשיתי איזה 3 שנים. אני מדבר כל זה אחרי הפציעה. ואחר כך חזרתי לקיבוץ, אז זה היה סיפור פחות או יותר. הניסיון שלי עם נוער בסיכון וזה, הוביל אותי להתנדבות הזאת בבית ספר, שזה נותן לי הרבה סיפוק. וכששואלים אותי איך אתה בכל אופן בגיל מתקדם והכל, אתה עוד מוצא אנרגיות להשקיע, אמרתי שזה נותן לי הרבה חמצן לחיים, המפגש הזה עם הצעירים, ואני לוקח אותם לרמת הגולן בין היתר, מראה להם איפה נלחמנו ואיפה נפצענו וכל מה שרק אפשר, והתגובה שלהם היא מאוד מאוד חיובית. בעוד שבועיים אני לוקח אותם, אנחנו נהיה אורחים של טייסת שיפתח שירת בה בתל נוף, גם כן הם מרחים אותנו בצורה מאוד מאוד יפה, מראים להם המראות, מראים להם איך נראה מטוס F-15 מקרוב, שאפשר גם לגעת בו. אז זו הפעולה שלי בזה. עוזי, לקראת סיום, חיים עשירים, באמת רבי עלילה
כאבים גדולים. איך אתה מסכם את המצב נכון להיום, גם מבחינה חברתית, גם מבחינה לאומית, גם פער השנים שמאז שהתגייסת והתחלת את דרכך ועד היום. המצב היום במדינה זה לא סוד, וזו שאלה באמת שהיא במקום, אבל אנחנו לא דוחפים פוליטיקה הנה. מה? אנחנו לא מדברים על פוליטיקה. לא, בוודאי שלא. כי מבחינת ההסתכלות שלי, ואני די עושה את זה בצורה מודעת, היא על מה שקורה דרך הנוער שאני פוגש בעשייה שלי בהתנדבות. למה אני עושה את זה? מכיוון שאני אוהב להיות מעורב בדברים שאני יכול להשפיע. אני למשל לא הולך להפגנות. יכול להיות שאני כן יכול להשפיע שם, אבל אני לא הולך להפגנות. אני לא מוצא שמבחינת העשייה שלי זה משהו אני משקיע את האנרגיות שלי, יש לי עוד אנרגיות בחינוך, בהובלה, בדרך שבה אני רוצה שהצעירים האלה ילכו, ובזה אני משקיע את כל מה שאני יכול, וזה נותן לי המון סיפוק. ברור שהמצב הוא מאוד רגיש, המצב במדינה, זה לא שובר לי את המורל ולא שובר לי את הרצון להשקיע בנוער, אלא אולי אפילו להפך. אז מזמינים אותי לכל מיני פאנלים כאלה, אם זה פאנל שעוסק בנושא של ימין, שמאל, מה הולך לקרות, אז אני לא מופיע. וגם לא יש כל מיני חבר'ה שרוצים שיחות כאלה, לרכז כאלה שיחות ולדבר, בואו רק נדבר, נוציא את זה. אמרתי, אני לא מדבר, אם יש לי איזה שעה פנאי, אני משקיע אותה בגינה, בעבודה פיזית. ובגלל זה הגינה שלי, אחר כך תראה איך היא נראית, והגנן שלי זה אחד שכמעט לא רואה ועם יד אחת. זה התאילנדי שלך, כן. זה הגנן שלי. אז, ואני חי עם עצמי מבחינה הזאת בסדר גמור. לא, אני לא רוצה, בכל זאת, אם אתה מזהה איזה תהליכי שינוי בחברה הישראלית, לא דווקא במחלוקת ימין-שמאל כרגע, בכלל, אתה עובד עם נוער, תשווה את עצמך את הנוער שאתה היית לנוער של היום, אם אתה יכול. אני לא חושב, לא רלוונטי. אני לא שובר על זה את הראש. אתה יודע שהשתחררתי מהצבא, שעסקתי בנערי רפול וזה, אז היו בחירות, אז אני לא זוכר איזה, ובאו אליי ממפאי, אומנם קיבוץ של מפ"ם, אבל באו אליי ממפאי בגלל הקשר שהיה לי אז, בתקופה שהיינו בשנים האלה במקם, באוכלוסייה הזאת, והם רצו להכניס אותי, הם אמרו, אנחנו רוצים שתהיה בכנסת. לא איפשהו 40-50 ברשימה, בעשרה הראשונה. אמרתי, תשימו אותי אפילו הראשון, אני לא הולך לכנסת, זה לא מקום שאני מרגיש שאני יכול לתרום דרכו, שאני רוצה להיות בו. ממפאי, באו אליי בשנת 60 לא, מתי זה היה? 80. זה אני אומר לזכותם. 80, אחרי שהשתחררתי מנערי רפול. אז אמרתי שאני לא מכניס את הרגל שלי למקום, את הגוף שלי למקום כזה. אבל כל אחד ותפיסת העולם שלו והעשייה שלו. אז אני חושב שמיצינו את זה. טוב. נכון? בהחלט פרשת חיים.